קודם כמה מילים לעילוי חיים קרמן, ז"ל, שיש בחוץ התמונה שלו שנהרג על ידי מחבלים בתשנ"ח, כלומר לפני 23 שנים, ישב שם בפינה בשקט, למד בשקט בשקידה, לא החסיר יום אחד, גם כשהיה נשוי תמיד בא בזמן, לא הלך אף פעם לפני הזמן, חוץ מהיום לפני שהוא נהרג. הוא יצא שעה לפני הזמן, קנה משחקים, הגיע הביתה, שיחק עם הילדים. איך הוא ידע? ודאי הוא לא ידע. הנשמה ידע. הוא כמעט לא אכל, כמעט לא ישן. אף פעם לא העליב אף אחד. תמיד ספג עלבונות, ממושמע, עושה עבודתו בקודש נאמנה. אנחנו מסתכלים עליו, אומרים, הלוואי והיינו זוכים להיות כמותו. כל בוקר, קם ותיקין, וגם הולך לתפוס. היה אגר שם, בשחר זה נקרא, ויטנברג, בית הספר. שקט, לא כועס, לא מנדנד. אם רוצים לסכם אותו בשתי מילים, עבד השם. שאלה, האם תלמיד ישיבה יכול לעבוד? הרי הוא לא רוצה לקחת כסף מן ההורים, יש לו הוצאות. תשובה, לא. בגלל לפחות שש סיבות. סיבה ראשונה, כי אם הוא לא היה בצבא, אסור לו לעבוד. הוא חותם על מסמך. הוא חותם על מסמך שמאושר על ידי עורך דין, או אצלנו על ידי, דיין בבית הדין. זה חילול השם. שלא סומכים על תלמיד ישיבה, אלא מחתימים אותו עם עורך דין. כי הרבה מרמים. ואם הצבא מגלה אותו, הוא מגייס תוך שתי דקות. ב', הוא גונב משרד הדתות. משרד הדתות יש לו תנאים, עובדים, לומדים, משעזו עד שעזו, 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 אברכים, רבנים. אם הוא עובד במקום ללמוד בשעות של משרד הדתות, הוא גונב את המדינה. ואם מגלים אותו, הוא נקנס להחזיר את כל הכסף שלו. לשעבר, לא חוקרים.
דבר שלישי, הוא עייף בלימוד. צריך ללמוד, צריך להיות ערני, לעבוד, זה מעייף. לעבוד, זה, אם זה בלילה, הוא הולך לישון מאוחר. מלמד תינוקות, אסור לו לצום. לא מדבר תשעה באב, צום, הוא מקבל לעצמו. אחרת הוא מלמד פחות טוב, עושה מלאכת השם רמייה. ארבע. אם זה מאוחר בלילה, הוא חוזר, יש סיכון. במיוחד בזמן הרבנן, אבל גם לא בזמן הרבנן. מי שמתנהל לפי ההוראות, בנתיבים ובשבילים המותרים, אין שום בעיה, לא יקרה לו כלום. אבל אם זה חורג, הערבים הם פחדנים. הם לא מעיזים סתם להתנפל על בן אדם ולהרוג אותו. הם מחכים להזדמנות. שיהיה לבד, שיהיה במקום בודד, עושים לעצמם עבודה קלה. חמש, אם הוא לא מתאם את זה עם הרם שלו, הוא בוגד באימון. ישיבה גבוהה, כמו זו, אין משגיאה. ומתוך כך צומחים תלמידי חכמים. יש ישיבות, יש משגיאה. זה בשביל אנשים עם אופי אחר. זה טוב, זה טוב. פה אין משגיאה. הכל בנוי על אמון הדדי. הוא לא יכול לבגוד באמון. שש, אם הוא עובד בלי חשבונית וכולו, בלי תלוש, הוא גונב מס הכנסה. ואם קורה לו משהו, הוא לא מכוסה. על ידי ביטוח לאומי וכולו. קורה משהו, יכול להיות סתם, ירד במדרגות, עיקם את הקרסול. פעמים עיקום קרסול, חצי שנה טיפולים. הוא לא מכוסה. אז מאיפה ייקח כסף? אני צריך לתבוע את המעביד. מכיר הרבה מקרים. נתבע 500,000 שקל. עכשיו, אם הוא עובד עם תלוש הכל, זה במחשב. משרד הדתות, לצבא, הם עושים כל הזמן התאמות. לראות אם אין אותו שם, אותו שם שם. זה, המחשב עושה את זה מהר. אז אם הוא, אם הוא רשום, הם עולים עליו. אם הוא לא רשום, זה גניבת, נסח נסח, להסתכנות. אז מה התירוץ לקושיה? מאיפה ניקח כסף? לקנות משחת שיניים? תשובה. אין לקושיה תשובה. לא כל קושיה, לא כל סתירה, יש לה תירוץ. ילד קטן, מה אתה מעדיף? שאבא ירביץ לאמא או אמא לאבא? לא רוצה לא זה ולא זה. אתה מתחמק. תענה. לא רוצה לא זה ולא זה. מה זה? אז זה נכון, הוא בבוץ. כי הוא לא יכול לעבוד. כי משרד הדתות והצבא יודעים שיש המון רמאים. אם לא היו רמאים, היה קובע תנאים, נשעזו, שעזו, וזה וזה. אבל בגלל שיש רמאים, התחילו לשם, אז הוא קובע ובודק. הקיצור, קוראים לזה בעיה בלתי פתירה. יש הרבה בעיות בלתי פתירות. מה אתה תעשה עם כל מחלל שבת בארץ היום? אין פתירות.
אוכל לי לא לקרת הרי, אין לי פתרון. תחת המשפחה, אין לי פתרון. יהודים בחוץ לארץ שלא עולים לארץ, אין לי פתרון. הערבים שמכינים מלחמות, אין לי פתרון. ילד קטן, הוא לא סובל בעיה בלתי פתירה. רוצה סוכריות, אין, עושה מהפגנות. מי שכבר לא ילד, יודע שיש בעיות בלתי פתירות. אז מה עושים? כלום. סופגים את הבעיה הבלתי פתירה, בתקווה שתיפטר בעיה. מהו? כן? לפני בין הזמן, אם תמיד מדברים על זה, אבל זה כמעט אותו דבר. תלוי עם אברר או רבב. מהו שורש המחלוקת? בין הזרם החרדלי לבין הזרם החרדי. הלכתי ואידיאולוגי. זה פשוט. החרדים אינם ציונים. מה זה ציונות? הקמת מדינה. יש חרדים שהם בעד עלייה לארץ, שכל עם ישראל יעלה לארץ, ויש שלא. מי לא? חב"ד וסאטמר. הם נגד שעם ישראל יעלה לארץ. כמובן, הם לא נגד שיהודי אחד יעלה לארץ. יש בארץ הרבה, חב"ד וסאטמר. אבל לא, לא הגיע הזמן שכל העם יבוא לפה. יש חרדים אומרים, כן, לא כל אחרים אותו דבר. יישוב הארץ, בניין הארץ. יש חרדים פה. הרבה חרדים הקימו. הקימו מהשערים. חרדים הקימו. הקימו את הישיבה הזאת. הקימו, שחרתר זה נקרא, מול הדואר המרכזי, נחלת שיבה. חרדים. פתח תקווה. חרדים. בבוקר לך, בשנת תרלך, וזה וזה, חרדים. יש חרדים. זה לא מעניין אותם בניין הארץ ושוב הארץ. יש ערים, יש מקומות, יש איזה. אבל מדינה, הם נגד. או נגד, הם לא בעד. יש הם נגד, יש הם לא בעד. לא צריך מדינה. אז כמובן לא צריך צבא. זה הולך יחד. מדינה, צבא. מדינה שאין לה צבא, נעלמת תוך רבע שעה. פעם אמרתי את זה. צחק עליי קצין. 5 דקות. אין לך צבא. כמה זמן ייקח לסורים לפוצץ כל המדינה על ידי פגזים? 5 דקות. אבל הם נגד מדינה, הם לא בעד מדינה, אז גם הם לא בעד צבא. יש גם חרדים שהלכו לצבא. מלחמת השחרור, חרדים. גם אחר כך מילואים חרדים. אחר כך שינו טעמם, אמרו לא, לא, ביטול תורה. הרבה פעמים. בא, ניחום אבלים, אחד, בא רב חרדי מפורסם. אומרים לו, אתה מכיר אותו? כן, היה מפקד שלי בצה"ל. רב חרדי וכן. אם כן, להקים מדינה, או במילים אחרות, עצמאות, או במילים אחרות, תחיית האומה בארצה. זה לא בראש שלהם. מה בראש שלהם? חסרים דברים בתורה שהם בראש שלהם. זה לא בראש. התרגלו לגלות. בגלות אין מדינה. לא צריך מדינה. אז מה אתה מציע? לא להקים מדינה. אז מה? נעשה הסכם עם ירדן. במקום להקים מדינת ישראל, פה יהיה ירדן. וירדנים, תמורת זאת, ניתנו לנו.
ללמוד תורה, בשביל ללמוד. פרופסור ודוקטור ישראל יעקב דהן, שגריר אגודה באומות העולם, כדי להגיע לזה. ההגנה, רצרות. כמובן, אסור היה לרצוח אותו. מבינים למה הם עשו את זה. זה מה שסוברים החרדים, אם כי כמובן, יש הרבה גוונים בחרדים. מן הקצה סתמה, אל האמצע, זה הרבה הרבה מדרגות. רבי יוסף, הוא בעד מצוות יישוב הארץ, בעד בניין הארץ, עלייה לארץ, אבל הוא לא בעד הקמת מדינה הזאת, כן? אחרי קום המדינה, אמרו החרדים, המדינה הזאת היא לא בסדר, אין לנו עסק. חרדים אחרים אמרו, אבל היא קמה, דיעבד, היא פה. אם נהיה שותפים, נוכל לקדם דברים לטובת התורה והמצוות. כמו שבפולניה היו יהודים, היו 3 מיליון יהודים, היו יהודים ב... לא יודע איך זה נקרא, בסם, כלומר בממשלה, בפרלמנט. ואחרים אמרו, לא, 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 לא. אין איסור של הפולנים יהיה ממשלה, אין איסור שנגור בפולניה, ואין איסור שנהיה חלק מהסם. אבל פה אסור היה להקים מדינה. לכן אסור להיות פרוטס. מחלוקת חרדים, פלג אחד אמר, אנחנו כן ניכנס, אגודה, פלג אחר, נטורי קרתא, אמרו, לא. אנחנו ברוגז עם המדינה הזאת. אנחנו לא נקבל ביטוח לאומי, לא נקבל קצבת ילדים, לא נוליד בבתי החולים, לא, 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 לא. אנחנו לא נותנים, אנחנו גם לא מקבלים. אנחנו ישר, נטורי קרתא. אגודה אמרה, אפשר חברי כנסת. אבל לא שר. שר זה, אתה מזדהה עם המדינה, חבר כנסת. דואג לטוב הזה. אחר כך ראו שזה לא הולך, סגן שר. לא שר, אלא סגן שר. אחר כך ראו שזה לא הולך, שר. כלומר, נעשו לאט לאט חרדים. במיוחד ש"ס, שזה ספרדים. וכידוע, ספרדים הם ציונים. כל הדברת אשכנזית, לא שכנע אף אחד. הם ציונים. לא מדבר יוצא מן הכלל, וגם רבנים ספרדים מאוד מאוד אנטי-ציונים. לא באופן כללי הם ציונים, לא... לא מבין. על כל פנים, לא לדאוג, לאט לאט, כל החרדים יהיו ציונים. כל החרדים ילכו לצבא, כל החרדים יקימו יישובים, כבר עכשיו יש חרדים שגרים ביהודה ושומרון. כי אין איפה לגור, כי ברוך השם יש הרבה ילדים, וזה עולה הרבה כסף. אבל ביישוב על יד כוכב יעקב, תל ציון, המון חרדים. אז יש המון חרדים וגם עוד יישוב, שכחתי. כן? עכשיו החרדים, הם מתנחלים, הם בעד יהודה ושומרון. את התרגילים של הקדוש ברוך הוא אי אפשר לתאר איך הוא מסדר את ההיסטוריה של המשפט. מה רציתי לשאול? אני לא יודע, אני... אני לא יודע מי המציא את הביטוי הזה, אני לא אמרתי אף פעם את הביטוי הזה. אני לא יודע, אני, זה... יש גם עוד הרבה הגדרות. אוי, שכחתי. ישיבות הקו,
ישיבות, לא הכר. מה יש עוד הגדרות? הקיסור. זה הכל ביטול תורה. חרדים ולא חרדים, זה כבר עובר לגבול. פעמים אני מדבר ברדיו משהו, מישהו שואל אותי, למה בציבור שלנו? סטופ. אני אומר, מה זה הציבור שלנו? הציבור שלנו. הציבור שלנו זה עם ישראל. האנגלים לא ציבור שלנו. הטורקים לא ציבור שלנו. הציבור שלנו זה עם ישראל. וכל מה בכל ציבור של גוונים. מה רצית לשאול? כלום, אין לי כבר שאלה. אסור באופן אישי, ודאי שיש הבדל, הבדל. אני קם לשיחות כל חודש אלול, אתה, אשכנזי עצלן 10 ימים. כן, אבל אני לא אוכל קטניות, ואתה זולל אוכל קטניות. מרוקאי דפוק משני הכיוונים. אז זה נכון. אם אני אשכנזי, אני לא יכול לאכול קטניות אצל ספרדי. אבל זה לא שמחלקים עם ישראל לשניים. אשכנזי, ספרדי. נקים ישיבה לאשכנזים, ישיבה ספרדי. מהי הישיבה הזאת? תלוי. לפעמים יש קרנות עזרה לישיבות הספרדיות. אנחנו ספרדים, לא? לישיבות אשכנזיות. אנחנו אשכנזים. בשביל כסף, אין בעיה. לכן לא צריך לעשות חלוקות, חרדלי, זה, זה. אנחנו עם ישראל, וצריך לשמור תורה. יש ששומר יותר תורה, יש ששומר פחות תורה, זה אנחנו יודעים. אבל צריך לחתוך ציבורי. אחר כך לא מצליחים להרכיב ממשלה. לא, זה ימין, זה שמאל. אתה מוכן להסביר לי מה ההבדל ימין ושמאל? ימין, ארץ ישראל. שמאל, לא ארץ ישראל. מלחמת השחרור, ממשלת שמאל. מלחמת ששת הימים, שמאל. מלחמת יום הכיפורים, שמאל. חורבן ימית, ימין. חורבן גוש קטיף, ימין. עופרה, ימין. אז אפשר לדעת מי פה ימין, מי פה שמאל? אם רבנים אומרים לך על שמאל ימין ועל ימין שמאל, תאמין להם. אני לא יודע מה זה ימין, לא יודע מה זה שמאל. אני לא יודע מה זה עם ישראל. טוב, הוא רצה לשאול. רגע, אתה ימין, שמאל? מה אתה? לא. הם טוענים, סתמר, חב"ד אומרים, אסור להקים מדינה לפני שבא משיח. אסור. אצל סאטמר זה כתוב בספר. המדינה מעשה שטן. עיין בספר לא נעלה. כל הטענות, הוא בא אליי הרב מרדכי ציון כל יום, טענה, טענה, לא יודע, 60 טענות, עניתי לו חצי משפט, פה, פה, עיין שם, עיין שם, כתב טענות, יצא ספר. מה שיש השם שלי זה בשביל למכור. מה לא עושים בשביל כסף? אבל זה הוא עשה. חב"ד, אני זוכר, שיחה, ראה, תשל"ב. אתה לא רוצה לעלות לארץ? ארץ ישראל, תעשה פה ארץ ישראל. כל מקום שיהודי שומר תורה ומצוות, זה ארץ ישראל. כדכתיב, כל מקום אשר אזכיר את שמי שם לבוא ולהזכיר. הקדוש ברוך הוא שלח אותך בגלות, אסור לך לברוח מן הגלות. כשהקדוש ברוך הוא יגיד ללכת, ללכת. זה חב"ד בברסלב. זה חב"ד וסתמה. יש חרדים אומרים, לא צריך לחכות משיח, לא צריך, אבל אין מצווה. הרמב"ן אומר, טוב, אז מגילת אסתר חולק על הרמב"ן. הרמב"ן לא אומר. הרבה מאמרים הלכתיים. שאין מצווה. אין מצווה ללכת לצבא. טוב, מי עומד בראש כל זרם? מילה לא מובן. אני לא יודע מי עומד בראש כל זרם. יש הרבה שעומדים.
יש הרבה רבנים גדולים חרדים, יש חסידים, יש מתנגדים. הבוקר הראו לי תשובה של הרב ווזנר, רב חסידי, וכן הלאה. יש הרבה רבנים גדולים, ברוך השם, שזה לא מצב שיש רק אחד. יש הרבה. מי יותר גדול? לא יודע מי יותר גדול. כל אחד ילך על פי רבו, וגמרנו. לא יכול ללכת על פי כל הרבנים. רב אחד אומר, זה סכין שחיטה, וזה אומר, זה סכין שחיטה. תשחוט עם שני סכינים, תרד. טוב, צמחוני. לא, כל אחד על פי רבו. יש הרבה רבנים גדולים. ברור שהם יודעים שרבי עקיבא אגר הוא יותר גדול מהרב דוד כהן. מי אתה כדי להשוות? די, די, לא להגזים. אבל אם לא, לא זוכר כתוב בגמרא, שהלכו שני רבנים, עמדו לגשר, מי יבוא ראשון, היה שם בן אדם גוי, אמר הוא יותר גדול, מת, מי אתה לקבוע מי יותר גדול? זה יותר גדול וזה, זה יותר גדול וזה. ילדים, הרב שלי הוא אחי. לא, אז הבאתי דוגמה, רבי עקיבא אגר ואתה. היום, לא, כן, היום. הרב ווזנר ואתה. לא באמת. בשביל זה לא צריך להיות גאון הדור. אבל לפעמים, מי יותר גדול? הרב עמי שטרנברג או הרב מוטי שטרנברג? אני לא יודע, זה כאילו שואלים אותי, מתי השמש יותר זוהרת? 5:55 או 12:05? תסתכל, תסתכל, תשרוף את העיניים. תסתכל על הרב מוטי והרב עמי, תשרוף את העיניים. אני לא יודע מי יותר גדול, איך אני לא יודע מי יותר גדול? האמת היא, אני מכיר אותה משיבת מרכז הרב לפני 50 שנה. אני עוד לא יודע להבדיל ביניהם. אבל לא לספר להם, כי זה יהיה עליב. אני אף פעם לא יודע מי נגד מי. מה זה משנה? בעצם אולי יש רק אחד. לא, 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 יש שניים. פעם ראיתי שניים יחד. כן. האם יש בעיה ללמוד ספרים של רבנים הציונים? תלוי מה הם כותבים. אם הם כותבים דברים לא נכונים, אז בשביל מה ללמוד? אבל יכול להיות שהם כותבים דברים נכונים. זה לא הולך ככה, או הכל או שום דבר. אבל בזה נושא הם כותבים. אגב, אם גוי כותב ספר אסטרונומיה, אומר הרמב״ם, אפשר לקרוא. גוי! יווני! חנוכה, חנוכה יווני הכל, אבל הוא כותב דברים נכונים, מה אתה רוצה? קבל את האמת ממי שאמר. הרב פיינשטיין אמר, בשעת הדחק, זה, הדחק, בתי כנסת, ויכוחים, מותר מחיצה גברים נשים עד הכתף. הרב סטמר, רבי סטמר, לא, מעל הראש. אמר רבינו הרב סיודה, הרבי מסטמר צודק במשפט. אבל בשביל לא סטמר. אבל פה הוא צודק. מה נעשה? לפעמים גם החילונים צודק. יש סיפור שסיפר בעל אם הבנים שמחה הרב שלמה טייכטר. אמרו לו, מה ציונות, חילונים, והגזל. סיפר סיפור. מעשה בעיר קטנה, עיירה, מת השמש הזקן, מסכנה אלמנתו, אין לה פרנסה. טוב, היא תהיה במקום, כמובן לא בתוך בית הכנסת, תפקידים אחרים. למשל, להעיר אנשים לתפילה בבוקר. טוב, מחרת בבוקר, בית ראשון, טוק טוק. נאמר, מה יש? תפילה. איזה תפילה? אני אתאיסט, אני אומר. רגע, את בת 80?
הולכת בשלג ובקור, תעיר אנשים. לכי לישון, אני אעיר במקומך. טוק טוק, תפילה, תפילה, קודם נראה אותך בתפילה. טוק טוק, תפילה, בפה שלך זה חזיר, אתה אומר תפילה. טוק טוק, תפילה, עוף מפה, כל הבתים קיללו אותו, זרקו אותו. הגיע הרב לבית הכנסת, רק. אחר כך הגיעו לאט לאט בהתגלמות יחידים. אחרי התפילה אמר עם הרב, למה לא באתם לתפילה? הכופר הזה, הוא יגיד לנו לבוא לתפילה. אמר הרב, הכופר הזה מגיע לו. אבל הפעם הוא צדק. אותו דבר, כופרים, חילוניים, לא צודקים. אבל הפעם, עם שיבת ציון, בניין הארץ, והקמת המדינה, הם צודקים. אז גם הם צודקים לפעמים. יש, היה אחד תלמיד ישיבת וולוז'ין, דוריאן. היה חולה. אמר הרופא, זה בעיה נפשית ורציני מדי. אתה רציני מדי, אמר לו הנציב. מה עושים? אמר הרופא, שנה שלמה הוא לא לומד, הוא מלחיז את עצמו. אתה לא לומד. אני לא לומד שנה. נקודה. אמר הרופא, זה לא מספיק. שנה שלמה הוא צריך לספר בדיחות. מה, אני אספר את הבדיחות האלה? אמר לו הנציב, נקודה. נקודה, של ראש הישיבה, שנה שלמה בדיחות. הילך מאחד לשני, משחק אחד, אחד, אחד. אבל כיוון שהיה חרוץ, רציני, הוא רשם כל הבדיחות. סידר אותם נושאים נושאים, עם הקדמה כבדה, שלושה כרכים, ספר הבדיחה והחיבור. אחר כך הוא עלה לארץ, אני חושב היה עורך עיתון הארץ או משהו כזה. אז יש לו בדיחה כזאת. שמוע! המשיח בא, וזה שמועת אמת הפעם. התרגשות גדולה, וכל העולם, כל הגיר נשמיעו אנשים ירי שמיים. במשיח, זה לא סתם קרה במשיח, אומר לו, מה שלומך המשיח? צריך לעשות תשובה, צריך להתכונן נפשית. עושים תשובה, בוכים וסיגופים, במיוחד טובלים במקווה, ועוד טובלים, ועוד... טוב, הולכים לטבול במקווה, יוצאים מן המקווה, מנגבים עיניים, עיניים. רואים מה חזה מופלא. מיליונים אנשים בדרך לארץ ישראל, ובראשם אחד גבוה, המשיח הגיע. אבל את הדתיים הוא לא מצא, כי הם התכוננו לביאת המשיח. אז הוא לקח את החילונים, אמרו לדתיים, אוי ובוי, שומו שמיים. הוא הלך עם הדתיים החילונים האלה, הכופרים, ואנחנו ישיר פה. צועקים עליו, רב משיח, רב משיח, המשיח אומר, מי זה שם צועק? אומרים, זה הדתיים שהתכוננו לבית המשיח. טוב, נחכה להם, גם הם יהודים. אתם מבינים שזה לא בדיחה, אה? זה הדבר הכי עצוב שקרה במאה השנים האחרונות. לפעמים, החילונים צועקים. לפעמים החרדים צודקים, אלה צודקים. אז מי אתה מציע? אני מציע ממשלת אחדות לאומית. אני מציע כלל ישראל. טוב, אמרנו דברים טובים. עד כאן היום.